ערב טוב לכולם. אנחנו נדבר היום על רעיון ששלחו לי מאמר של אדם בשם דוקטור מרטין סליגמן, אחד המייסדים, פסיכולוג יהודי אמריקאי, שבעצם היה מאבות המייסדים של דבר שנקרא תפיסת הפסיכולוגיה החיובית. הוא בא בטענה שחלק ניכר מהפסיכולוגים מתעסקים בדברים שליליים. זאת אומרת, מה קרה לך, למה קרה לך, בוא ננבור בפצע, ובזאת השם נוציא אותך מהבעיה שלך, אבל לא נשפר את המצב. זאת אומרת, הוא הביא את זה בשם פרויד, שפרויד טען שהשאיפה של האדם זה לא לסבול בעולם. זה הטופ, כאילו הטופ, אחי, אני לא סובל. היי להיות מאושר, זה משהו אחר, אחי. קודם כל לצאת מהבור, זה השאיפה האולטימטיבית לצאת מהבור. אבל זה חתול, שלח חבר שלו, החמור. והחמור, אתה יודע, לא כל כך קולט, וזה, הוא איתי כזה לאט לאט. והם הולכים ומדברים, והחתול צריך להסביר כל דבר על החמור, ופתאום החתול נפל לבור. מה? נפל. אז החתול צועק לחמור, לך הביתה, תביא לי חבל. טוב, החמור הלך להביא חבל. הוא אומר לחתול, נו, זרוק לי אותו. אז החמור זרק את כל החבל. אמר לו, החתול, יא אבל, אתה צריך להחזיק את הצד אחד של החבל. אז החמור חשב, קפץ לתוך הבור, החזיק אחד. המטרה היא לא רק לצאת מהבור, אתה מבין? אלא גם, אני רוצה לשפר את החיים שלי. אז אותו דוקטור מרטין סליגמן טען שיש אפקט אשליה, שהוא קרא לזה אפקט אשליית הדיאטה. הרי כמעט כל אישה לפחות, זאת אומרת, סליחה שאני אומר נשים, אולי גם גברים, אבל ניסו דיאטות. והוא אומר הרי, מה זה השליה של הדיאטה? זה לא משנה איזה דיאטה תבחר. תוך 3 חודשים אתה יכול להוריד 5% מהמשקל גוף שלך, לא משנה איזה דיאטה תעשה. דיאטת מלונים, דיאטת עשבים, דיאטת קפיצות, מה שתרצה. כל תבחר מה שאתה רוצה, זה לא משנה באמת. 3 חודשים אתה תוכל להוריד 5% מהמשקל שלך, רק מה הבעיה? 80-90% מאלה שהצליחו, בטווח של עד 3 שנים מקסימום, הם יחזירו את זה חזרה ואפילו יותר. זאת אומרת, אדם, גם אם הוא מצליח משהו, הוא לא מצליח לקבע את זה, זה לא שינוי אמיתי. אז גם לכאורה הוא אמר, אולי גם הרצאות, או אתה יודע, שמענו רעיונות נחמדים. בסדר. אולי זה שינה אותי זמנית, אבל תכלס לא יצר אצלי שינוי אמיתי פנימי לאורך זמן, והוא בעצם יצר איזושהי תבנית עם 5 אלמנטים שונים, שהוא אמר שמי שילך עם האלמנטים הללו, השינוי יהיה קבוע. זאת אומרת, 5 אלמנטים, 5 תחומים להשקיע בהם, ואנחנו ניקח את התחומים האלה אלינו, נראה מה היהדות רוצה להגיד על זה, ומה זה קשור לחנוכה, כל זה ועוד בהרצאה שלפנינו. אז יאללה, בוא נתחיל. הרעיון שלו נקרא פירמה. מה זה פירמה? פירמה זה ראשי תיבות של פי. פי זה positive emotion. רגשות חיוביות, אוקיי? מחשבות חיוביות. רגשות חיוביים או חיוביות, כן? זה ה-positive emotion. תכף נדבר על כל אחד, נפרט. השני, engagement. זה ה-E זה engagement. engagement זה הכוונה היא חיבור. אנשים מנותקים ממה שקורה איתם. או מנסים להתנתק בעקבות משהו קשה שחוו. אנחנו נראה תכף שאדם צריך להיות מחובר לדרך שלו. ראיתי פעם משפט יפה שאמר שכל שלב בחיים, כל רגע בחיים, הוא גם מטרה וגם חלק מהדרך. כל רגע בחיים זה גם מטרה בפני עצמה. אני רוצה את הרגע הזה למנף, לא לחכות לאיזה משהו עתידי ו... כל רגע בחיים זה מטרה בפני עצמה, אבל גם חלק מדרך הרבה יותר ארוכה. אז engagement זה השלב השני. דבר שלישי זה R. R זה relationship. זה הכוונה היא מערכות יחסים. אדם שמדמיין, אם אני אומר, דמיין את הקטע הכי טוב שלך בחיים, למה אתה שואף, זה תמיד יהיה עם אנשים סביבו. לא לבד. הוא רוצה להיות נשוי, הוא רוצה להיות עם ילדים, לא יודע, משהו שאתה רואה את עצמך לא כבודד במערכה. אם אני אתן לך עכשיו, לא יודע, האדם שים אותו באיזה מדבר סהרה, ואני אתן לו לראות משהו מדהים, או לעשות משהו חבל על הזמן, אבל הוא לבד שמה, דיכאון.
אפילו חבל שראיתי את זה, תאמין לי. אין לי מי לספר, אתה תבואו, תשמע, ראיתי הליקופטר ורוד, עושה פליקלקים באוויר, כולם כאילו, יא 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 יא, אוהבים אותך, אחי. כנראה, לקחת משהו ואתה להעיף אותך לסהרה. אדם רוצה, הוא רואה את עצמו תמיד בחברת אנשים, אבל אנחנו תכף נראה שאנשים שסביבנו סורטים אותנו לפעמים ברמה שכל החיים אנחנו נתקעים בזה, כל החיים. ואתה יכול להיות אנשים שבאמת מצליחנים בחיים, לכאורה אני אומר, כלפי חוץ לפחות, ואתה תמיד תשמע את המשפט שהם יגידו לך, יש לנו הכל ואין לנו כלום. מה אין לך כלום? תביא רבע, יא... שועמם. לא רוצה להגיד מה. לכאורה, כן? אנחנו נראה שמה שאדם רוצה יותר מהכל, תדעו לכם, רוצה שיואהבו אותו. אבל באמת יואהבו אותו. ואנשים מרגישים שלא באמת אוהבים אותם. גם אדם מצליחה, שכולם כאילו, אתה יודע, קוראים את השערות. הוא יגיד לך, הם לא באמת אוהבים אותי, הם אוהבים את הקול שלי. הם אוהבים את הצורה החיצונית שלי. הם לא באמת אוהבים אותי. זו הרגשה כזו של ריק, ריק, כזה מגעיל. אתה מרגיש, באמת, אין לי, מה אני רוצה? שאוהבו אותי, שאוהבו אותי. אז relationship, ננסה לראות כמה נקודות מעניינות בדבר הזה. הם. זה meaning and purpose. אדם שיש לו משמעות לחיים שלו. מטרה לחיים שלו. שמה אתה רץ? אתה קם בבוקר, נו, ולאן אתה רץ? מה אתה רוצה? אנחנו נדבר על הדבר הזה, ודבר האחרון זה ה-A. A זה achievement. Achievement הכוונה היא בוא נראה הישגיות, בוא נראה מה הצלחת בחיים, מה ניצחת. אנחנו נראה שהחג שלנו נקרא חג חנוכה. למה חנוכה? מה זה חנוכה? מה פשוט מילה חנוכה? חנו בקפה. אחי, מצאו חניה בקפה. זה רחוב כאילו בתל אביב? מה זה? אתה מכיר את זה, הייתה איזו אישה אחת, קשר לבלם, היא גרה בתל אביב. במי, מצאתי חניה! לך תקנה אוטו, כאילו. מה זה חנו בקפה? הם סיימו את המלחמה, אז אני הייתי קורא לחג ניצחוקה. לא חנוכה, ניצחוקה. ניצחו בקפה. מה העיקר? הניצחון או החנייה? אחי, כאילו, מה? תבין, אז כשנדבר על achievement, על השגות בחיים, על מטרות בחיים, בואו נראה אם אתה השגת משהו בחיים, אז תכף נראה אם יש בכלל כזו מציאות להשיג משהו באמת. כי בגדול כולנו כמו מרוץ עכברים. לא יודע אם פעם ראיתי מרוץ עכברים, או מרוץ כלבים, גם עושים את זה. נותנים לי לרוץ אחרי דבר מסוים, והוא בטוח שהוא ימצא את הדבר הזה, זה יקרה. אז נגיע למנוחה ולנחלה. והוא יגיע לזה בעזרת השם. למה לא? מאחל לו שיגיע לזה. אבל אז הוא מרגיש לא רק נורא, אלא יותר גרוע מלפני כן. שמעתי את זה פעם אחת יש פרופסור בשם טל שחר, טל בן שחר. פרופסור ישראלי מאוד מצליחן, באמת. אמר לזכותו בהרווארד יוניברסיטי, אחי. רק להתקבל אתה מרגיש מצליחן. אז להיות פרופסור שם אתה על הענן. והוא היה... הוא חלם להיות שחקן סקווש. אני גרתי בהרצליה, אצלנו היה מועדון סקווש מאוד רציני בהרצליה דמש. אז הוא היה משחק, החלום שלו היה להיות אלוף ישראל נוער. בגיל 11 נכנס לו שיגעון כזה, ג'ננה, מה שנקרא, רוצה את אלוף ישראל בנוער בסקווש. התאמן. גיל 15 הגיע לאלפות ישראל. והפסיד. אבל תשמע, הוא מתאמן כל החיים, הוא לא יוותר על זה. גיל 16 לקח. אלוף ישראל נוער. הוא היה בטוח שהוא יהיה האדם הכי מאושר עלי אדמות. זה מה שהוא חיכה כל ימי חייו. הוא התאמן לזה שעות, ימים, חודשים. הוא אומר, באמת הייתי האדם הכי מאושר בעולם. אבל לשלוש שעות. ואחרי זה הוא אומר, חזרתי למצב עוד יותר גרוע מה שהייתי לפני כן. אתה יודע למה? כי לפני כן הייתה לי אשליה שיהיה לי את זה. אחי. הנה, קיבלת את זה. נו מה? פתאום אתה חוזר כאילו נקודת התחלה, אבל לא התחלה אפילו, אחי, למינוס. מה קורה פה? אז אנחנו נבין שהחג נקרא חנוכה בכוונה. כי הטופ של החיים יהיה להגיע למנוחה ולנחלה. לאיזשהו רוגע פנימי. לכאילו הרגשה, אני לא רודף כל החיים אחרי משהו, שגם אם אני אשיג אותו, מי הבטיח לי שזה עושה לי טוב בחיים? אבל בואו נתחיל מההתחלה, לא נקפוץ לסוף. הנקודה הראשונה זה באמת מחשבות חיוביות, מה שנקרא הרגשות. positive emotion, הוא קרא לזה. בוא נבין איך הדברים עובדים, קצת שזה יהיה עבורנו.
איזשהו אבן בוחן, ונתחיל להבין איך הדברים עובדים. שימו לב טוב. כשאני מדבר על רגשות חיוביים, פירוש הדבר לחפש בכל מצב בחיים את הנקודות הטובות. חז"ל שואלים את זה על חנוכה. בחנוכה היו שני ניסים, נסתם אתם מכירים את הרעיון הזה? שני ניסים היו בחנוכה. נס אחד, מלחמה, מעטים מול רבים, קבוצת חשמונאים, בסדר? כהנים גדולים, לא סיירת מטכ"ל אחי, לא שום דבר. כהנים גדולים, חבר'ה, בוא נסתער. הם לא עברו הכשרות, אתה יודע, כאילו, וואל אחי. לא, כהנים גדולים. הם החליטו להילחם עם אימפריה היוונית. אתה יודע מה זה אימפריה? אימפריה זה אפילו לא ארצות הברית. אימפריה זה משהו כאילו חובק עולם. הם שלטו על כל העולם. תבין איזו עוצמה, מה זה יוונים? זה לא נתפס בראש בכלל. וכל אחד נראה, אתה יודע, אל יווני, ראית את הפעם? שוורצנגר כאילו קטנטן כזה, וומים. כולם נראים פצצות, על פילים, על סוסים. מי זה הכהנים האלה? לכו שבו בשקט, חבל הזמן שכולכם, מה שנקרא. לא, הם יוצאים למלחמה. אז הייתי חושב שאחרי שהם ניצחו, זה עיקר הנס של חנוכה. אתה יודע, בוא נעשה, לא יודע מה, מפגן צהל, אחי, נצא לרחובות עם מקושים, לא יודע מה. מה המצווה הכי חשובה בחנוכה? נר לי, נר לי, נר לי, דקיק. זה, מה, זה נס, היה נס, אני לא אומר שלא יפה, אבל בינינו זה נס בקטנה. מי ראה את זה? מי ראה? אם היינו גרים בפתח תקווה אז, היינו רואים את זה, אתה חושב? זה היה בירושלים, וגם בירושלים לא, אתה רואה את זה בתוך בית המקדש. מי ראה את זה, אחי? זה אפילו לא בא... מה אתה משווה? מה אתה משווה? למה שמו את נס חנוכה העיקרי? נס פך השמן. למה זה, אתה יודע? כדי שאתה תתחיל להעריך דברים קטנים. דברים גדולים זה לא חוכמה, זה כל אחד מבין. בוא תראה איך זה ילך לאורך כל הדרך. להעריך דברים קטנים. בוא נתחיל דוגמה, מה הכוון לדברים קטנים. אני אקרא לכם שלושה מקורות. מקור אחד היה ילד בחור שם יוסף הצדיק, כולכם מכירים אותו, הבן של יעקב אבינו, מכרו אותו לעבד, נזרק למצרים, בדרך קונים אותו אורחת ישמעאלים. אורחת ישמעאלים, פירוש הדבר, חבר'ה סוחרים, שבדרך כלל סוחבים איתם נפט. נפט, דברים מסריחים, אני קורא את הפסוק, כתוב ככה. וישבו לכל לחם, וישאו עיניהם, ויראו, הנה אורחת ישמעאלים באה מגלעד, וגמליהם נושאים נחות וצורי ולוט. מה זה נחות, צורי ולוט? בשמים. עכשיו, התורה לא, מה אכפת לי מה היה שם? מה סחבו, מה סחבו? מה אני פה? במכס עובד? מס הכנסה? מה אכפת לי מה הם סחבו, אחי? שיסחבו מה שעושה להם טוב בנשמה. מוצא לפועל. אחד רואה את החבר שלו מחייך, אומר לו, מה אתה מחייך? אומר לי, היום בבוקר היה הוצאה לפועל בבית שלי. אומר, אז מה אתה מחייך? אומר, לקחו גם את אשתי. סתם. אבל... מה אכפת לי מה הם סחבו? נו מה, תקשיב, זה תורה, זה תורה, זה לא עכשיו אחי, בואו נראה מה סוחבים לי בישמעאלים האלה, סע? מה זה מעניין אותי? לא, חז"ל אומרים, תבין את היסוד. בדרך כלל הישמעאלים היו סוחבים נפט, זה מה שהם עובדים, כמו ידידינו בערב הסעודית וכדומה. הם סוחבים נפט, דברים מסריחים, דברים, זה לא מריח טוב. כשיוסף ירד למצרים, סחבו דווקא ביום הזה בשמים. למה התורה מספרת לך את זה? כי תבין, הבחור הזה הולך לעבור סיוט חייו, סיוט חייו. בחלום הכי שחור הוא לא דמיין שזה יקרה לו. האחים שלו בוגדים בו, זרקו אותו לבור, מוכרים אותו עכשיו לעבד למצרים, הוא עוד לא יודע, אבל מחכה לו גם 12 שנה בכלא המצרי, הבן אדם כאילו חייו נגמרו, נגמרו. אז מה זה משנה מה הוא יריח בדרך? מה זה משנה? לא, זה העבודה שלך. כשאנחנו נראה על positive emotions, על רגשות חיוביות או מחשבות חיוביות, פירוש דבר לא שאנחנו נראה הכל ורוד, איזה עולם יפה. העולם שחור, סליחה שאני אומר לך את זה. העולם על הפנים, אני אומר לך, באמת, לא צריך להתייפייף. מספיק לשמוע חדשות אפילו, אתה יודע? שמע חדשות, תהנה, אחי, תהנה. אלה מפוטרים, אלה הולכים למות, אלה ככה, איתי אופי, עולם יפה. אבל בתוך העולם השחור הזה, לך תחפש נקודות לבנות. לך תחפש נקודות לבנות, ואתה תמצא אותן 100%. זה הרעיון שאתה רואה בסוף, בתוך כל הלכלוך הזה, הריח הטוב, יופי, תפסתי. זה נקרא נס נשיקה, קוראים לזה, נס צ'ופר שהקדוש ברוך עושה לבן אדם גם בשיא החושך שלו. אותו דבר, אני אקח אתכם עוד דוגמה. משה רבן, איך קראו לאמא שלו, אתם יודעים? היא יוכבד, בסדר? היא ילדה אותו בחודש השישי. המצרים לקחו כל הבן הילוד, היור, תשליחו, זרקו אותו ליור. את משה רבנו ילדו אותו בחודש השישי, 3 חודשים, ותצפינהו, שמרה עליו בבית. בשלב מסוים כבר הבינה שאי אפשר די עולים עליה, אחרי 3 חודשים שם אותו בתיבת גומה, יאללה, עוד רוב. יפה. והוא שד בתיבה. ובתיה בת פרעה מגיעה, רואה תיבה, יואו, איזה תיבה יפה. ותשלח את המטה, מושך את היד שלה, ופותחת, וואו,
וואו, תינוק מילדי העבריים. מחליטה לאמץ אותו. עכשיו, תינוק צריך לינוק, לא? צריך לאכול משהו. אז היא קוראת לזה מצריה, פאטמה, תעלהון, בואי ממי, בואי. תעניקי אותו, חבוד. פאטמה בא, בעלת, משה רבן, משה רבן, סליחה, לא מתיני פאטמה, סליחה. לא, זה בנות, לא עכשיו, יאללה, תביא. לא מתיני. טוב, מה נעשה? צריך לאכול. במקרה, כי יכול במקרה, מרים, אחותו נמצאת שם, אומרת לה, בתיה בת פרעה, בוא שנייה, אולי את יכולה למצאת לי איזה מנקת יהודיה. אולי את במקרה, במקרה איזה מנקת יהודיה, הילוד שהיא אחותו של משה רבנו, וילוד שהיא אוכבת, אמא שלה, זה גם אמא שלו. היא אומרת לה, במקרה יש לי איזה אחת, כמו לה יוכבת, חבל אייפמן. אופה, מסדרים את יוכבת שתניק את משה רבנו. נס, חבל על הזמן, אין ספק. אבל מה נס צ'ופר? שבתיה משלמת ליוכבת. תקשיב, כתוב ככה, כתוב בפסוק. ותאמר אחותו אל בת פרעה, הילך וקראתי לך אש אישה מנקת מן העבריות, ותניק לך את הילד. וכתוב, ואני אתן את שכרך, אני אשלם לה. מה אכפת לי משלמה לה או לא שימה? תבין איזה דקדוקים. אחי, זה הקלטות של ביבי. או של מסכנים האלה, החבר'ה האלה, אני אומר לך, שלם, את תהיה בחיים פוליטיקאית, תהיה מסכן, זה ההוא. לא משנה. למה את צריך לדעת כל מה שקורה בחקירות? לא מסכן לבן אדם? ההקלטות שלו, הוא לא שמע, אני שומע לפניו. איזה לחץ, בוא נה, באמת, קוראים, איזה מסכן לבן אדם, עד לפני דקה, מה שנקרא, היה תחשוב, יו"ר הקואליציה, אחי, טה-טה-טה, תקשיב לי! פתאום איזה... רק לשמוע חקירות 12 שעות, יצא לי חשק לחיות. אני נלחצתי בשבילו. נראה, אתה מודה באקול אחרי זה, אחי. אתה חתול, אני חתול, מה שאתה רוצה, אחי. אני אכבר, אכבר, אחי. מה שתגיד לי? לך, שחרר אותי הביתה. איזה, זה, לא יודע איך לקרוא לזה, לא יודע איך לקרוא לכם. לא משנה, זה משעמם. טוב. בקיצור, איפה הייתי? לא משנה. מה לחץ, כאילו? וקומבינה עד מדינה. מה זה קומבינה הדבר הזה? בואו, גם אחד הבלגניסטים. אופ, עד מדינה. העיקר להפליל מישהו אחר. לא יודע, זה נשמע לי לא טוב, חבר'ה, לא טוב. טוב, מה, אני מבין בזה עדיף שאני אשתוק. פאנקר, שתשב בשקל. שלא גם דוניה, כן. טוב, בקיצור. אז מה אכפת לי מי שילם למי? מה אכפת לי מי שילם למי? מה אכפת לי אם עכשיו יוכבת תקבל כסף על זה שמיניקה את משה רבנו? עץ שמיניקה, סוכר. למה צריך לדעת כמה ש... עוד פעם, אלוקים ייתן לך לראות. תמיד בכל סיטואציה צריך חפש את הממתק, מה שנקרא. חפש את התוספת שלא מגיע לך אפילו, אבל תפוס את זה. תפוס את זה, ואתה תראה בשיא כל חושך, כל מיני... לא משנה מה, תמיד יהיה איזה משהו שאתה יכול להתאפס ולהחזיק בו, להחזיק בו. לא פעם דוגמה קלאסית שמביאים גם כן על חנוכה, דוד וגוליאת. סתם אתם מכירים את זה, לא נרחיב. גוליאת, הר אדם, 3 מטר. 6 אמות וזרת, ככה אומרים חז"ל. 6 אמות זה כמו 3 מטר גובה. כולו שריון קסקסים, קסדה של זה, כולו, אתה לא יכול לפגוע בו אפילו, לא, יש מחלוקת איך בכלל האבן של דוד פגע בו. למה היה לו קסדה? קסדה כאילו כל ה... כמו של אופנועים. נו, פגע בו עכשיו, אחי. הוא מדבר, מי מסוגל עליי? מי? אתה מבין, מחרף מאחות ישראל, אף אחד לא מסוגל, כולם בורחים ממנו, הוא היה מסתכל על אנשים, בואו ניקח את הפסוקים, תראה מה כתוב. כתוב ככה. וכל איש ישראל בראותם את האיש, וינוסו מפניו, ויראו מאוד. הוא מסתכל על אנשים, לא, לא, זה לא, אני לא... אני לחצים. עד שויאמר דוד אל הפלישתי, בא דוד המלך, אחי, רואה צאן. לא בא אליי מזה, אתה עם RPG, חייך, מוריד אותו. אתה בא אליי בחרב בחנית? כאילו, אתה בא לי אבו עלי עם חרב בחנית, אתה בא אליי? בכידון? ואנוכי בא אליך בשם השם צבקות. חכה, אלוקים יטפל בך עכשיו, חכה, אתה לא יודע מה עשית לעצמך עכשיו. וישלח דוד את ידו, ויקח אבן, ויקלע, כאילו, פוף, ויח את הפלישתי על מצחו, ותטבע האבן במצחו. כאילו, שקע לו בפנים, ויפול על פניו ארצה. כן, דיברנו על זה שנים שעברות, אתם יודעים, אני לא צריך להסביר לכם. הוא נפל איך? קדימה אחורה? קדימה. אדם שקבל מכה פה, תנסו את זה בבית, תוריד את מכה לשכן. לאן הוא אמור ליפול? אחורה, נכון? בלי רעיונות. בלי רעיונות, אני אומר לכם, אני חייב להגיד את זה בעדינות. נפטר לצערנו אחר, ואחד מגדולי גדולי ישראל, מרן הרב שטיינמן, זכר צדיק קדוש לברכה. פה לפגוע בשכן. הבן אדם הזה, תדעו לכם, אז זה לא מהעולם שלנו, כאילו, זה אלה מהפלנטה הקודמת.
מהדורות הקודמים. יש לו בית שני חדרים וחצי, אחי. הייתי שם לא פעם ולא פעמיים. בית שלם לי, אני לא הולך לגור שם. מהסוכנות, כאילו, אחי, מהסוכנות, מה שנקרא. מרצפות של, אתה יודע, שאין בה נמצא, גם הולכת בלטה, אין להחליף, כאילו, תביא אחד מפני השואה, נו, תמצא לך. עכשיו, תבין, זה מיליוני חס ושאר. זה אדם שיכול להיות, אם הוא רוצה, הוא עושה ככה, אופ! עכשיו, שלוש וילות בסביון. עכשיו, כאילו, ככה הוא עושה, יקנו לו מה שהוא רוצה, הוא תבין, עשירי העולם מגיעים אליו, כן, מה שירצה, שום דבר. הוא לא שתה קולה, אתה יודע, זה לא שותה קולה. כאילו הוא שתה, כאילו הוא שתה. לא רוצה להרוס לכם, מי ששתה, שתה כבר, אין מה לעשות, אבל... כאילו, מה זה משקעות מוגזים? מה זה השטויות האלה? זה תאוות סתם, סתם מותרות. מי צריך? הוא ישב על מיטה. תבינו, הוא לא ישב על כיסא. למה לא ישב את הכיסא? יש משענת. מה זה משענת? קצת לשען, אחי. לא, מותרות. אדם בן 104, לא בן 14, אחי. יושב על מיטה. הייתי אצלו למחק כל הזמן, הוא יושב על מיטה. כאילו, בלי אפילו משענת קצת. שים את זה קריף 2-3, אני פה. להרים את הרגליים עם איזה אדום, אתה יודע, עם כל הקורסאות היום, אתה לא אומרים לך איזה נפתח למטה, תבין איזה מושגים, כאילו איפה אנחנו חיים בכלל? היה לו שני דברים שזה היה המוטו שלו, שני הדברים. האחד זה בן אדם לחברו, הוא היה אלוף בן אדם לחברו, מה שנקרא. אני זוכר שאני עברתי איזשהו אתגר מסוים לפני 4 שנים, כבר לא זוכר מה. אתה איזה? אז עליתי אליו הביתה אחרי שהאתגר נגמר. ואמרו לו, זה פנגר, עם הבלגן, מה שנקרא. ותפסתי את היד ככה, יש לי ידיים של זקן חמוד כזה, אתה מכיר את זה? ידיים קטנות כאלה, לא כאילו... תפסתי את הידיים, שתי ידיים ככה, והחזיק לי ככה איזה 5 דקות היד, ודיבר איתי. עכשיו, אחד מבעלי הבית אמר לי, פנגר, תדע לך, הוא לא מחזיק ככה ידיים לאנשים, אין לו זמן, השטויות האלה. כנראה הוא הרגיש, כנראה עברתי איזה משהו, הוא רוצה כאילו לנחם אותי, כאילו, ככה מחזיק לי. אמר לי, אתה יודע מה זה פנגר? אתה יודע מה זה פנגר? אמרתי לו, מה, זה השם משפחה שלי. אמר לי, לא, מה זה פנגר? מה המשמעות של פנגר, אתה יודע? אז אמר לי, פנגר זה דייג, זה צייד. אתה תדוג דברים טובים אתה, תדוג. תדוג לנשמות, מה שנקרא, נשמות. חבל עליו דין ולא משתכחים חזרנו, זה אבדה שאנחנו לא יכולים להבין אפילו, לא נרחיב כרגע, אבל זה דבר אחד, בן אדם לחברו. אז הוא אמר פעם, הגיע אליו איזה מישהו, היה לו צרות בבית. צרות, וצרה רודפת צרה. אז הוא שאל אותו, תגיד לי, אתה עובר צרות עכשיו. אולי פגעת במישהו? אולי ציירת איזה מישהו? והוא הולך על זה הרבה רק אתה, זה הרבה מאוד. אם מישהו סובל, תבדוק אם לא גרמת למישהו אחר גם לסבול. ואז הוא אמר, לא, לא גרמתי לסבל לאף אחד. תבדוק, אולי, לא, לא גרמתי לסבל לאף אחד. ואז אחרי איזה 10 דקות, הוא אמר, טוב, יש איזה אחד שפגעתי בו, אבל זה היה מוצדק שפגעתי בו. ואז הרב כאילו הזדעזע, אמר לו, מה זה היה מוצדק שפגעת בו? רוצח שרצח, גם אם זה מוצדק, הוא לא נקרא רוצח? אם אתה פגעת בבן אדם, אתה יכול שרצחת אותו. העלבת אותו, ביזית אותו. לא משנה, אתה צודק, אין לי בעיה, אתה צודק. אבל מה זה קשור? מה זה קשור שאתה צודק בכלל? תבינו על איזה רגישות של בן אדם, זה הדבר אחד. דבר שני, הוא היה חי את העולם הבא. כאילו, המציאות שלו הייתה תמיד. עולם הבא. כל המציאות שלו זה האחד ש... ראש מוסד אחד שהיו לו גנבות, הם גונבים אצלו, אז הוא הציל לו, עשו מצלמות. שם מצלמות, תפס את אחד העובדים שלו. כאילו, מטרים אותו. אז הבעל המפעל קרא לו, והתחיל לדבר איתו, תקשיב, יש לי, לא יודעת, יש פה תופעה של גנבות. אולי אתה יכול לעזור שזה לא יקרה, אולי אתה מכיר. הוא אמר, לא, לא מכיר אף אחד, תאמין לי. זה משמיים. אז בעל המוסד אמר לו, תקשיב, שמיים, שמיים, אבל אתה יודע, אולי אתה יכול לעזור שמשמיים לא יקרה. ננסה לעזור לו, אתה יודע, תהיה עד מדינה, אחי, סתם. ואז הוא אמר לו, לא, לא יודע, לא יודע. ואז הוא אמר לו, טוב, אני חייב לראות את הסרטון. חייב לראות את הסרטון. ואז מראה לו, הבעל המוסד, מראה לעובד שלו, סרטון, קבל. מצלמה נסתרת, והוא התעלף, התעלף המקום. אז סיפרו את זה לרב שטיינמן, זכרון לברכה. והוא התחיל לבכות. התחיל לבכות, הוא אמר, אתה יודע למה? מה, כמה פעמים אנחנו נצטרך להתעלף בעולם הבא? ככה אמר. חביב, יוציאו עליך ערוץ יוטיוב. אוי, אוי. שלך? תראה מה עשית פה, מה עשית שם, איך התנהגת להוא, להם. טוב, גוליית מקבל את האבן בפנים, נופל על הפנים. למה? שוב פעם, צ'ופר לדוד המלך. דוד המלך היה צריך להיות הראש.
תחלו לו את הראש, אם גוליית נפל אחורה, דוד צריך ללכת, וואו, איזה מסע עכשיו, זיכרון, איפה הראש שלו, ריבונו של עולם. אז אלוקים כאילו עשה לו נס אחד שהוא הצליח להרוג אותו, ואז נס שופר כזה בקטנה, אל תזוז, אני שולח לך אותו, רום סרוויס, הנה וזה בא, הנה, פעל הפני, יפה. בקיצור, הנקודה מבחינתנו, אתה רואה, יש פה שני מהלכים, יש פה נס הכרחי נקרא לזה, ונס צ'ופר. הנס הצ'ופר הזה, תבדקו, תמיד נמצא בכל מיני צווים, טובים או לא טובים, אבל יש כאילו נקודה של אור. כשאני מדבר על מחשבות חיוביות, positive emotion, רגשות חיוביות, אז א', תחפש נקודות של אור, ב', תיזהר מה שאתה אומר. מחקר שראיתי זעזע אותי קצת על מכן, בדקו מפעלים שכושלים וזוגיות שכושלת. איך בדקו את זה? בדקו מה הם אומרים בישיבות הנהלה, מה הם עובדים, אומרים בישיבות צוות, או מה זוג שסגרו אותם בבית אחד והם מוקלטים 24 שעות וניתחו את מה שהם אומרים. ורצו לראות את היחס בין מילים טובות למילים שליליות. ומצאו שככה, מפעל שנתקע בחיים, בדקו, והיחס היה 2.9 ל-1. זאת אומרת, 2.9 מילים שליליות ולמילה אחת טובה. בצב כזה, המפעל נתקע. די, אין מוטיבציה לעובדים, לא רוצים לעבוד, הרגשה לא טובה, יאללה. בזוגיות, זוגיות שמתפרקת, היחס הוא היה 5 ל-1. זאת אומרת, 5 מילים קשות, לא נעימות, ביקורת, הערות, בנות. למילה אחת טובה. אני רוצה שניקח את זה לילדים שלנו. תנסו לבדוק כמה מילים אתם אומרים לילדים שלכם. מילים של ביקורת, או לא ביקורת, בלי זה אפילו. ביקורת, הערות וכן הלאה. לעומת כמה מילים טובות אנחנו אומרים להם. בסדר? ואנחנו צריכים לשים לב לזה בזוגיות שלנו, בעבודה שלנו, שהמאזן יהיה הרבה יותר מילים חיוביות. מאשר מילים שליליות, כמה שפחות. מילה שלילית זה כמו זריקה, זה כמו משהו לא נעים, אתה מבין? זה כמו צביטה. זה לא נעים. נו, אז אתה חושב שאתה צובט כל הבן אדם, ואתה אחרי זה מלטף אותו פעם אחת אחרי 5 צביטות. תודה, אחי, תודה. לדעת הדבר הזה, הדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב, דבר מאוד עוצמתי, לחפש נקודות של אור. בוא נספר לכם, הייתי השבת, שבת שעברה. הייתי במלון שנקרא כינר, ניגש אל היהודי מאוד נחמד, אומר לי, הרב, אני מקצרין, נפגשנו לפני 3 שנים, אולי אתה לא זוכר אותי. אני סיפרת שאני חולה סקרת, הוא אומר, אני הרבה שנים חולה סקרת. לפני שנה עברתי משבר. עברתי משבר, מה קרה? התחיל לי פצע ברגל, הפצע הזדהם, והתנפחה לי הרגל, ו-40 חום, בית חולים, אומרים לי להוריד את הרגל. להוריד את הרגל. מהרב, התקשרנו לרב פירר, ניסינו לברר מה אפשר לעשות, מהמשרד של הרב פירר קיבלנו פקס, להוריד את הרגל מהר, אם לא אתה לא חי שבוע. טוב, אין ברע, אין ברע, חתנתי על אישור, נכנסתי לניתוח, הוא אומר. אני נכנס לניתוח, מרדים אותי חצי גוף תחתון לגמרי, חצי גוף עליון, טשטוש. ובמהלך הניתוח אני מתעורר. פתאום, אתה יודע, התעוררתי. עכשיו, הייתי צמא מאוד. ביקשתי, שאני מטושטש כזה, ביקשתי שתנו לי לשתות. נתנו לי לשתות, התעוררתי לגמרי. ואני לא רוצה לתאר יותר מדי, אבל אני שומע איך מורדים את הרגל. זה לא, זה צלילים מסוימים. והוא אומר לי, הרב, זהו, תקשיב, אני לא רוצה לפרט, קרסתי, הרב, זהו. מאותו רגע, החיים שלי נגמרו לי. הרב, לא צריך לתפקד. תבין, אני כאילו התעוררתי לחלום רע. זה לא הכינו אותי, כאילו פתאום, זהו, זהו. עכשיו, הרב, אני חוזר בתשובה, הרב, תבין, שלחתי את הילדים שלי לבית הספר דתיים, הרב, עשיתי מה שאני יכול. והרגשתי, מה זה מרירות? מה זה מרירות? כאילו, לא היה נעים לי, אבל אני אומר את זה, אני אומר את זה לך, הרב, הרגשתי, כאילו, למה אלוקים? למה? כאילו, מה? בינינו, מה הקטע? מה הקטע? אין חייל חיזבאללה להוריד לו רגליים, כאילו, מה אתה רוצה ממני? אבל אתה יודע, שתקתי, אבל לא היה לי כוח לכלום. אמרו לי, תתפלל, הכל לטובה, אתה רוצה גם כזה דבר? אמרתי לכם שבוע שעבר, אחד התגרש, אשתו לך הכל, אז אמרתי, חשבתי, מה זה הכל לטובה? קוראים לה טובה, אלך הכל, אתה מבין, לא משנה, אבל... בסדר, זה לא פשוט, אתה מבין? זה לא פשוט. והוא אומר, הרב, לא היה לי כוח לכלום, אני אומר לך, תמיד התרסקתי לגמרי. אני מספר לך את זה כחבר. הייתי חודש בבית חולים, 3 חודשים בשיקום. אני אבא של המשפחה, אני הגבר אמור, אני אפרנס, פתאום כלום, די, לא, אני צריך ללמוד דברים בסיסיים, איך ללכת. בהתחלה לא מבקרים אותך, אבל אחרי זה גם זה, אתה מרגיש שאף אחד לא בא לבקר אותך, עושים לך טובה, שיושבים איתך, אתה מרגיש מה זה מבוזה.
עד שהבת שלו החליטה לשמח אותו, קנתה לו כזה רמקול קטנצ'יק, ודיסק און קי עם הרצאות שהורידה של פאנגר. הוא אוהב את הרב הזה. הורידה לו איזה 150 הרצאות של פאנגר, שמה לו בדיסק און קי, והוא שומע, אומר לי, שומע אותו בלילה, עושה לי טוב, וואלה, עושה לי טוב. עד שאחרי 3 חודשים לקראת סוף השיקום, היה איזה אברך אחד, איזה בחור חרדי שעבר בשיקום, עשה ביקור חולים, אתה יודע, דיבר עם חולים. ואז הוא קרא לו, אמר לו, בוא שנייה אתה. אמר לו, תראה, אתה בחור חרדי, אני יכול לשאול אותך שאלה. אני יכול לשאול את הקדוש ברוך הוא, למה הוא עשה לי את זה? זה מפריע לי, סליחה שאני אומר לך את זה, לא להטריס, אני רוצה לדעת. עכשיו, אברך, לא יודע מה להגיד לו, אתה רוצה לשאול, תשאל, אחי, תקשיב. אני לא אחראי התוצאות, אבל. כאילו, לא יודע, הוא יענה לך בינינו, ועדיף שלא יקרא אותך למעלה, לענות לך פנים מול פנים, אתה יודע. אבל אתה רוצה, תשאל. הוא אומר, הלכתי לישון בלילה, עם הרגשה, אני רוצה לשאול. ואני נכון, אני נשכב במיטה, ואני אומר, אלוקים, אני לבד בשיקום, בחדר לבד, אלוקים, כאילו, למה? למה? כאילו, סליחה, שאני אומר לך, מה הקטע? מה יצא לך מזה? חסר לך רגליים, מה שנקרא? ושלי, זה שלי זקן, עזור אותך. מה, כאילו, למה? טוב, אני סיימתי את השאלה, כמובן שלא קיבלתי תשובה. שמתי הרצאה, כרגיל, יש 150 הרצאות, תקשיב טוב. שמתי אחת הרצאות. ואתה מתחיל את ההרצאה ככה. ערב טוב לכולם. היום אנחנו נדבר על אנשים ששואלים למה אתה קדוש ברוך הוא. ההוא... מה נלחצתי? אמרתי, אולי זה שכינה מדבר עם תוך גרונו. רציתי כאילו לנתק, כאילו, לא, לא... הבנתי את התשובה, הבנתי, בוא נרד מזה, לא צריך להמשיך. אמרתי, בוא נקשיב. ואז סיפרתי סיפור שמן הסתם אולי שמעתם גם את זה, שניתי בשריון, היינו בלבנון, ונכנסנו ללבנון לפתוח ציר ולהביא מפוקשים, ואיתנו היה גולנצ'יקים, ואחד הטנקים עלה על מוקש, והיה פיצוץ אדיר, ואף רסיסים לכל עבר, ואחד הגולנצ'יקים קיבל רסיס פה ברגל. פה ברגל הפנימית יש הרי עורק ראשי. והרסיס פילח לו את העורק הראשי, ויצא זרנוק של דם, ואז החובש זוחל אליו, רוצה לעצור את הדם, אי אפשר לעצור בצורה רגילה, עכשיו לא יעזור תרבוש שלישית, מוציא חוסם עורקים, נועל לו את הרגל, קלק עם המקל, אופ, סגר את הרגל, כתב שעה מדויקת, מחכים לפינוי של מסוק, החיזבאללה מנתם יורים, אנחנו יורים אליהם חזרה, גשם, אין מנחת למסוק, עד שהגיע לזיו בצפת, התפתח לבחור נמק ברגל. וכל זה מספר בהרצאה, והוא שומע. ואני אומר עכשיו, לפי דעתכם, כדי להציל את החיים של הבחור הזה, מה חייבים לעשות? נוריד את הרגל. ואם אני עבר שם אינדיאני, מאיזה שבט בדרום אמריקה, שלא רק קדמה, שום דבר, בא עם נוצות, עם כל העסקים, ואני מנחית אותו בתוך חדר ניתוחים ומראה לו את הניתוח ושאל אותו, תגיד לי, מה אתה רואה פה, מעשה של חסד או אכזריות? מה הוא יגיד לי? אכזריות. למה אתה מוריד לו את הרגל? והוא לא אומר שזה מעשה בעל החסד הגדול ביותר שאפשר לעשות לו כרגע. בהתאם למצב של הבחור. אומר הרב, אני שומע את זה, ואני מחליט, די לרחם על עצמך, קח את עצמך בידיים, תרים את עצמך. אומר הרב, זה מה זה חיזק אותי? החלטתי שאני זהו, אני מתחיל לראות חיובי. ברור ש... ברוך השם, יש לי רגל אחת לפחות נשארה. גם טוב, אחי. יש לי שתי ידיים, נשארו מעולה. מה חסר לך? רגל, בסדר. במקום להסתכל על מה שלקחו לך, תסתכל על מה שנשאר לך, מאמי. תסתכל על מה שנשאר לך. וכך הוא המשיך. אז מדברים על הדבר הראשון, על הפי, זה ה-positive emotion הזה, הרגשות החיוביות, זו בחירה שלך לראות אותה ונמצאות כל הזמן סביבך. כל הזמן סביבך. זה דבר אחד. דבר שני, מה זה ה-E? Is engagement, אמרנו. Engagement, הכוונה היא חיבור. תראו, יש מביאים בשם ניטשה, שהוא אמר שמה שלא הורג אותו, בונה אותו. הרבה מכירים את זה. מה שלא הורג אותך, מחשל אותך. הרעיון הוא ככה, תאר לך עכשיו אתה רואה איזה מיליונר אחד, מיליונר. שהוא מגיע לבסיס אימונים של סיירת מטכ"ל. אחד התורמים הגדולים של צה"ל, לוקחים אותו, אתה יודע, למתקן האדם. מתקן האדם, המרכז שם על... המלחמה בטרור, אתה מגיע לשם, הוא מגיע לשם, רואה מסלול אימונים עכשיו. אתה רואה מתחם אימונים, שטח אימונים של סיירת, מטכ"ל או כל היחידה, הימ"מ עכשיו. והוא רואה מסלול אימונים, רואה את החיילים זוחלים, עולים מעל קירות, סנפלינג, נופלים בתוך ביצות. והוא אומר, איזה מסכנים, רחמנות. אני עשיר, אני נותן הוראה עכשיו ליישר את הקרקע פה. להוריד את כל הגדרי תיל, את כל החומות פה, מה הם עשו הילדים האלה, מה הם עשו? יסבירו לו חמוד שלי, זה... המסלול אימונים נבנה בשביל זה. אם תוריד להם את הכל, הם בחיים לא יהיו מה שהם מסוגלים להיות. זה בדיוק החיים של כולנו. החיים של כולנו זה מסלול אימונים, אתה מבין? אלוקים יבחר מה הוא יעשה לך, מה הוא לא יעשה לך, כל מיני דברים. לכן בחנוכה אנחנו אומרים, יש על הניסים, זה יש כזה שיר כזה, אנחנו אומרים את זה בתפילה,
על הניסים, אני אקרא את הנוסח הזה. אצל הספרדים זה קצת שונה, אני קורא את האשכנזים, בסדר? כי זה מתאים לי מה שאני רוצה להגיד פשוט. על הניסים ועל הפורקן, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, על הניסים, על הפורקן, על הגבורות, על התשועות ועל הנפלאות ועל הנחמות, ועל המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. יפה. אצל הספרדים אין את המלחמות. קיבלתם הלכה, לא יודע למה, תכף נדבר על זה. אבל אצל האשכנזים בנוסח זה על הפורקן. פורקן זה כאילו יצאנו מהעול של הגויים האלה. על הגבורות, שמלא גבורות, תשועות, שנצחנו במלחמה, נפלאות, על הלחמות ועל המלחמות. מה אתה מודה על המלחמות? להודות על מלחמות? אין מה להודות על מלחמות. מלחמות זה כאילו, אין מה להודות. זה ברור שניצחנו או עברנו את זה. למה להודות על המלחמה? אלא זה לא מדובר פה על מלחמה פיזית. מלחמה פיזית כבר דיברו לפני כן על הפורקן, כל התשועות שלנו. מדובר פה על מלחמה רוחנית שיש לכל אחד מאיתנו. כל אחד מאיתנו נלחם כל הזמן. ברמת העקרון כל הזמן. כל הזמן אתה נלחם. ועל זה אנחנו אומרים תודה. אתה יודע למה אנחנו אומרים על זה תודה? כי רק ככה אתה נבנה. רק ככה אתה נבנה. ואם אתה רוצה ליהנות באמת להצליח בחיים, אתה צריך לשלב שני דברים. תקשיב טוב מה אתה צריך לשלב. משמעות והנאה בכל מה שאתה עושה. אני שמעתי את זה פעם גם כמיטל בן שחר. אנחנו קצת הולכים על קו דומה, זאת אומרת, הוא עושה הרבה ספורט, הוא אוכל בריא, ואז הוא אמר פעם קצת שהוא, אחרי האליפות שלו בסקווש, סיפרתי לכם, הוא אוהב לאכול המבורגר. המבורגר! אז עכשיו שהוא התאמן לאליפות, הוא לא אכל שום דבר לא בריא, שמר על עצמו כמו שצריך, ואז הוא ניצח בתחרות, הוא הלך לאיזה המבורגר קשר כמובן, וזה. והוא התכוון לשבת על איזה המבורגר, עכשיו ככה, לפרק אותו. הוא הזמין את ההמבורגר, ישב לידו ככה, והוא אמר, אני לא אוכל. אני לא אוכל. למה? לא בא לי ללכלך את עצמי משהו. חבל, שמעתי לעצמי כל כך. אתה יודע, אכלתי הכל בריא, לא, עכשיו תלכלך על ההמבורגר הזה, לא מתאים. ואז הוא אומר, שם הוא פיתח מודל, שהוא קרא לזה מודל ההמבורגר. מה זה מודל ההמבורגר? בנוי מארבעה סוגי המבורגר. ההמבורגר הראשון זה מה שהוא אמר עכשיו, זה הדוגמה שבאת לכם עכשיו. זה טעים, אבל לא בריא. אתה יודע? זה הראשון. טעים, לא בריא. תכף נראה את זה קשור, מה קשור לחיים שלנו. ההמבורגר השני, בריא, אבל לא טעים. אלא ההמבורגר הצמחוני, מה שנקרא, שוב, לא היה מה שיש היום, היום זה כבר השתפר מאוד. היום לא נלכלך, יש דברים טובים. לפעמים גם אני מפרק את הנקניקייה שלי, לא יודע מה, כזה טיבול כזה. שאף אחד לא בישל, ואתה יודע, ואני צריך לחמם משהו לבד. אז בקיצור, אז יש כאילו טעים, אבל לא בריא. יש בריא אבל לא טעים, יש לא בריא ולא טעים, כאילו סתם, כאילו יאללה, אני מגעיל אותי, אתה אוכל את זה מגעיל, אבל אין לי מה לאכול, זה מה שאומר, יאללה. ויש את השאיפה שזה הטעים והבריא. מה זה קשור לנו לחיים? כל אחד מאיתנו יש לו ארבע בחירות. אפשרות אחת לחיות את החיים שלך בלא בריא אבל טעים. איזה סגנון חיים זה? זה סגנון חיים נהנתני. תן לי ליהנות, עזוב אותי עכשיו מה יהיה מחר. תן ליהנות. אז הוא לא חשב על מחר, הוא ייהנה, אבל לעתיד הוא לא חשב עליו. ובפועל אתה תראה שלא יהיה לו טוב. אולי הוא ייהנה רגעית. יהיה לו כיף עכשיו. אבל אחרי זה הרגשה לא טובה, הוא גם צריך לשלם על זה אחרי זה פיזית וכדומה. הדוגמה השנייה, זה אלה שחיים רק את העתיד. לא טעים להם, אבל בריא. הם חיים כאילו החיים על הפנים, אבל בעזרת השם, בעזרת השם, בעזרת השם. עכשיו, בעזרת השם יכול להיות גם קטע דתי, כאילו, אתה יודע, בעולם הבא, בעזרת השם, עכשיו על הפנים, בעולם הבא. או שהוא אומר, תשמע, אני עכשיו עובד באיזה עבודה מגעילה, אבל אתה יודע, אני אטוס לנופש בסוף. או אתה מבין, עכשיו הוא סובל. אבל הוא אומר לי, יהיה לי טוב אז. עכשיו, זה גם לא טוב. למה לא טוב? כי דיברנו על זה כבר מקודם. מה קורה שהוא יגיע לסוף הזה? הנה, הוא עבד כל הזמן, עבד כדי לטוס לאונולולו. הגיע לאונולולו! מה, זה אונולולו? זה הכל, כאילו, זה הכל, מה, טיק טק נגמר, לא יודע, זה נקרא מרוץ העכברי, אמרתי לכם, שאתה רודף אחרי משהו, אתה מקבל את זה, אני כבר דיברנו על פסיכולוגים, אמרתי לכם עוד איזה אחד ככה, דניאל גילברט, גם כפרופסור גם בהרווארד, עשה ניסוי עם פרופסורים. הוא שאל אותם, מה הדבר שאתה הכי רוצים בחיים, עכשיו כפרופסור באוניברסיטה, הם אמרו לקבל מלגת מחקר. מה אתה הכי רוצים? מלגת מחקר. איך תרגיש שתקבלו את זה? הכי מאושרים בעולם. איך תרגיש שלא תקבלו את זה? מדוכאים על האדמות. יופי.
כמה זמן אתם חושבים שזה יישאר לכם? ההרגשה הטובה או לא טובה? אמרו לנצח. זאת אומרת, הרגשה טובה לנצח? כאילו עכשיו כל מה אני, יש לי מלגת מחקר, אני יכול כל מה... ואם לא קיבלתי את דיכאון לנצח. מה, לא קיבלתי, תאמין, לא שווה לעבוד פה, אני שונא את כולם, יאללה. אז שלוש שאלות, מה אתה רוצה יותר מכל, איך תרגיש, וכמה זמן אתה חושב שזה יישאר לך. והוא עקב אחריהם, ביום הבשורה, שהם או קיבלו מה שהם רצו, או לא קיבלו. ואכן זה קרה, מה שהם אמרו. איך הם הרגישו? מי שקיבל היה מאושר באדם, מי שלא קיבל היה בדיכאון. כך חידוש היה אחרי שלושה חודשים. הם חשבו שזה יימשך לנצח, אבל אחרי שלושה חודשים, פחות או יותר, הוא גילה שהם חזרו בדיוק למצב לפני קבלת המטרה שלהם. זאת אומרת, מי שהיה מאושר לפני כן, נשאר מאושר גם אם הוא כביכול לא קיבל את המלגה. ומי שלא היה מאושר לפני כן, גם אחרי שהוא קיבל את המלגה, אחרי שלושה חודשים הוא חזר להיות מצוברח, וזה לא מלגה, זה מלגה זה, זה מלגה זה, תאמין לי, התערפו כולם. אז מבחינתנו, תדעו לכם, זו נקודה מאוד חשובה לדעת, שנדבר על, על engagement, להתחבר. תתחבר למשהו עם משמעות וטעים. מה זאת אומרת? לא משהו של דיכאון. אנשים הדיכאונים זה לא טעים להם וגם לא בריא. כאילו... אתה צריך להיות שטעים לך עם משמעות. מה זה? סופגניה! נכון? למה אוכלים סופגניות? לא, אל תגזים, אחי, לאט לאט. זה אולי אם יש סופגניה דלת קלוריות צמחונית. למה אוכלים סופגניה? בגלל השמן, נכון? בגלל השמן. אז תמיד שואלים אם זה שמן, אז תאכל חביתה, או צ'יפס, מה רע? או לביבה, לביבה, מה זה מסכנה? היא כמו החברה, היא החברה הכונפה של הסופגניה. כאילו, היא המסכנה, אף אחד לא... מי רוצה לביבות? תודה. לט קלח, קוראים לזה בערבית. לט קלח. טוב, בקיצור, למה אוכלים סופגניה? אז שמן, נכון? יפה, למה שמו ריבה בפנים? מה קשור ריבה בפנים? שמן, תאכל את הבומבה הזה וזהו. תהיה גבר. לא, רוצים לך שני דברים, תזכור בחיים, תזכור את זה. תמיד כל מה שאתה עושה בחיים, לימודים, זוגיות, עבודה, דת, שיהיה לך בזה משמעות וטעים. אני אומר את זה לאשתי תמיד, אני משתדל, אנחנו גם חרדים וגם כיף לנו, נכון? לא, אנחנו לא כאילו מסכנים וזה, על הפנים. יש עולם הבא, נו. מה קרה? מה, אני לא יכול ליהנות בעולם? אני לא הרע, אני נשען על משענת, אוקיי? אני משתק עולם מדי פעם, מה אני אעשה? אני אבלה העולם הזה. בסדר, אני לא... אבל אני רוצה שיהיה לי כיף. אני לא מדבר לך על הנאות סתם של קולה. אני מדבר באמת, אני רוצה להרגיש שאני עושה משהו משמעות, וגם כיף לי, ברוך השם, נכון? אני מודה, אני עושה את זה בשמחה. זו דרגה מאוד גבוהה, ולמה שאני לא אעשה את זה ככה? לכן שאני אומר engagement, פירוש דבר, אני רוצה להתחבר לדבר הזה כמו שצריך, עם משמעות והנאה. וגם אם יש דברים לא טובים, אל תברח מהם. זה לא יעזור לך. תתמודד, חמוד שלי. תתמודד, תבלע את הגלולה, מה שנקרא. תבלע, היא לא נעימה, אבל זה מה שבונה. זה מה שבונה חיילים, ולהבדיל זה מה שבונה כל אחד מאיתנו. על המלחמות, גם בחנוכה מודים על המלחמות. Relationships. מערכות יחסים. אז דיברנו, כל אחד מאיתנו צריך את זה, אנחנו לא יכולים להיות לבד. לא יכולים להיות לבד. אבל האנשים פוגעים בנו. בוא נסביר איך זה עובד. כל אחד פה, אם אני אשאל אתכם, יש משהו לפי דעתכם שאתם בחיים לא תשיגו? למשל, אני אתכם רשימה, אהבה, שמחה, בריאות, עושר, הצלחה. יש משהו שאתם חושבים שאתה לא תקבל בחיים? אני בחיים לא אשיג את זה. בוא נגיד, אחד תגיד לי, כן, אני עושר בחיים לא, אני בריאות בחיים לא, אני שמחה בחיים לא. למה הוא חושב ככה? למה הוא חושב ככה? בוא נלך לשורש ההתחלה, תינוק. תינוק הוא היצור הכי לא סופר אף אחד בעולם. הוא יכול לשכב על הבטן, והוא אוהב שמסתכלים עליו. הוא לא יגיד, חבר'ה, הבטן שאת בולטת, תעזבו עכשיו, אני לא במיטבי פתאום. אמא, איפה הטיטו? לא נעים לי פה, בואי רגע, נו, פדיח עוד ככה, את שמה אותי פה לפני כולם. תינוק לא סופר אף אחד. ומה זה בריא בנפשו, מה שנקרא? יכול להסתובב ככה, עם טיטול, בלי טיטול, אפילו בפנים בטיטול יש אוצרות. לא אכפת לו אף אחד, אחי. אתה, מה אכפת לי? תהנו מהריח, אני ליד זה. תינוק הוא בריא, מה שנקרא, הוא לא.
הוא חמוד כזה, אתה מבין? אתה מחייך אליו מחייך חזרה, לא כאילו, מה אתה מחייך, מכוער? יש לך מה לחייך בכלל? יאוש, לא יודע מה. הוא נורמלי, אתה מבין? הוא נורמלי תינוק. עד שיום אחד, תדעו לכם, מישהו יגיד לו משהו. למה אתה עושה ככה? ככה לא מתנהגים, טמבל, אפס, או לא משנה משהו. ותבינו שבגיל קטן, מי שיגיד לו את זה בדרך כלל, זה אנשים מאוד סמכותיים עבורו ודאי. זה יכול להיות הורים, אתם יודעים מה זה הורים של ילד קטן? בונה, זה כאילו חצי אלוקים, הוא לא מכיר את אלוקים. זה ההתגלמות שלנו, מה זה אבא ואמא? זה האנשים שהכי מבינים בעולם. מורים, לא משנה מה, רופאים. מה, הרופא אמר שאין לך סיכוי, אתה תהיה חייב לקחת את הכדורים האלה כל ימי חייך. הרופא אמר. ואז מה שקורה, יש שריטה בדיסק, והשריטה הזאת כל הזמן תישאר. למה? זה עובד בשלושה שלבים. שלב ראשון, אתה מאמין לאמונות שלך, אתה מחליט על איזה אמונה שמישהו עזר לך להאמין בה. עוד פעם, זה לא דווקא אמונה, זה כאילו מחשבות, זה אמונות, תקרא לזה. מישהו אמר לך משהו, נכנס לך לראש, אתה מאמין בזה, אתה מתחיל להאמין לשטויות שלך. שאמרו לך, שאתה אמרת לעצמך, שהחברה קבעה. אתה מתחיל להאמין בזה, והשלב היותר מפחיד, אתה מוצא ראיות לכך שהם צודקים. כי אתה תראה שהעולם הוא באמת כמו מגנט. חז"ל אמרו לנו שבדרך שאדם רוצה, איך מוליכין אותו. מה הכוונה? תבחר מה שאתה רוצה לראות, אתה תראה שאתה רואה את זה. אם אתה תקום בבוקר, סתם, קח מטבע, זרוק אותו באוויר, זה ככה. אם יוצא עץ, אתה קם בבוקר עם הרגשה, כולם מה זה חמודים בעולם הזה? נדיבים, מתוקים, דבש, אוקיי? תקום מהרגשה הזאת, אתה תראה, וואלה, יש פה חבר'ה טובים פה, באמת. יש פה חבר'ה נחמדים, באמת. קום החלטה שכולם רשעים. אתה תראה כל שכן שאתה מסתכל עליו, מה הוא זומם, מה הוא זומם? איזה תחמנים פה כולם, אתה מבין לי, קומבינטורים. אתה תראה שמה שאתה תאמין בו, אתה תמצא גם לזה ראיות. וזה יחזק לך את האמונה שלך. ואז אתה תקוע בחיים שלך. אתה תקוע, כי אתה לא חושב שאתה... אני לא אגיד מי, זה מישהו מאוד מפורסם. שאני הייתי בהלם. הוא היה אצלי בבית. מישהו באמת, שאתה יודע, על קנה מידה הרגיל, מקנים בו. יש לו מעריצים, מעריצות, כסף, קריירה, הכל. אתה לא... והוא מרגיש על הפנים. על הפנים, אבל ממש, על הפנים. מה אתה מרגיש על הפנים? מה חסר לך? אף אחד לא אוהב אותי. אני אוהב אותך, אח שלי. אתה לא אוהב אותי, אתה הרב. אתה אוהב את כולם, וזה לא... אתה לא באמת אוהב אותי. אנשים שאתה מבין, מה אדם רוצה שאוהבו אותו? באמת, אני אומר לך, אנשים רוצים שאוהבו אותם. אבל אז מישהו מעיר לך. מישהו מעיר לך. ואתה מרגיש שזה כבר לא אוהבים אותי. ואתה מתחיל להיות קורא מחשבות כזה. הוא אמר לי כי... הוא חושב עליי ככה, וזה... יאללה, מגיל, מגיל. תנו לשני הרגשה שאתם אוהבים אותו. אתם יודעים איך, בין השאר? מלמדים בדרך כלל זוגות איך לריב נכון. תלמדו גם איך לסמוך נכון. יש ארבע אפשרויות. אשתך מגיעה ואומרת, קיבלתי העלאה. קיבלתי העלאה. אפשרות אחת, חיובית, פסיבית. כל הכבוד, אשרייך. יפה. זה לא הכי גרוע. יש אקטיביות הורסת. למה? למה? עכשיו צריך להיות שעות נוספות, עכשיו תאומי מס, מס על מצב, את פרסת המדינה. תודה רבה, תודה רבה. איך אתה מגיע לך? יש פסיביות הורסת. מה זה פסיביות הורסת? קיבלתי עלה. מה יש לארוחות ערב היום? זה זלזול, אוקיי? זלזול. טמבל קנאי. הכי חשוב, אם היינו יכולים לעשות את זה, זה אקטיביות בונה. אשתך באה עם איזה משהו, בעלך, תשמחו איתו. וואו, יואו, חוגגים! מה אתה מספר לי? איך זה היה? מה, נתנו לך הלאה? לא מאמינת, מה זה מגיע לך? יאללה, יאללה, הראית להם מה זה, תותחי! תביא את הכסף, סתם.
אני אומר את זה מפורט. אקטיביות בונה, תנסו, תחווה את השני. הוא מספר לך משהו, היא מספרת לך משהו, אתה מספר לה משהו. תהיו אחד עם השני, תנו לשני להרגיש שאנחנו אוהבים אותו, מעריכים אותו, תרימו אחד את השני. זה מאוד חשוב, אני אומר לכם. זה ה-relationship. מה נשאר לנו? מם זה... מה זה מם? אם. מה זה אם? meaning ו-purpose. meaning זה משמעות. מה זה משמעות? תראו, בעדינות אני אגיד לכם, אבל בואו נבין מה זה נס חנוכה, בסדר? נס חנוכה, פח של שמן דרך 8 ימים. בסדר? היה צריך יום אחד? 8 ימים. נהדר. סליחה של מחם, לא רציני. לא רציני. למה? יש סיפור בגמרא, לא אתם מכירים אותו, על אחד בשם רבי חנניה בן דוסה. צדיק יסוד עולם, חי לפני 1800 שנה. הבת שלו מגיעה אליו בערב שבת, אבא, אבא, אין שמן, אין שמן. חנויות סגורות. מה אבא שלה אמר לה? הוא אמר לה, מאמי, מה יש בבית? אמר לו, יש חומץ. אבא רגיל, מה זה חומץ? תחפי את זה לאף, מה אני אעשה עם החומץ שלך? אומר לה אבא שלה, חומץ? מצוין. מי שאמר לשמן לדלוק, יגיד לחומץ לדלוק. כאילו אלוקים אמר לשמן לדלוק, שום בעיה, מה אלוקים כאילו, חומץ, רגע, זה תיק, שנייה, תן לחשוב על זה, אני יודע לכם אני מסוגל. אחי זה אלוקים, אין לו שום בעיה, אין הבדל שמן, חומץ אצל אלוקים, זה אותו דבר, בשבילך עשה לך כאילו קטע כזה. איינשטיין פעם אמר ככה, יש שתי אפשרויות לראות את העולם. אפשרות אחת, אין שום נס, שום דבר זה לא נס. אפשרות שנייה, הכל נס. הוא אומר, וזה האפשרות הנכונה. כי הכל זה נס בעולם. כל דבר זה פלא, אתה מבין? מה, למה זה ככה וזה אחרת, ולמה זה לא? הוא אמר לה, מי שאמר לשמן שלי, לחומץ, וזה דלק. הם הדליקו נרות שבת עם חומץ, והספיק עד להבדלה במוצאי שבת. נעשו את זה, זה לא הולך לכם, אוקיי? חומץ לא דולק, חבר'ה, זה לא... נו, אני חושב שזה נס יותר גדול מפח השמן. בלי להעליב את פח השמן, בסדר? שזה השמן, רק אתה יודע, יחזיק יותר זמן מעמד. זה חומץ ויחזיק מעמד, נו. בהליכה לוקח את זה. נס ראשון. נס שני, יש מאות עדויות על אדם שהיה חי הרי בדור הקודם בשם הבבא סאלי. זה איך צדיק גדול של ברכה. אני לא זכיתי לפגוש, אבל אנשים היום מספרים שהיו באים אליו, יושבים איזה 50 איש, הוא לוקח בקבוק של ערק, ערק, ומתחיל לזוג לאנשים, ובוא נע... או שיש לו איזה צינור מחובר לבקבוק ולא שמת לב. מוזג, אחי, לא נגמר. עכשיו, זה לא אחד, שניים, סיפרו סיפורים כאלה, אתה יודע, מעריצים של הרב. לא, אתה מבין, זה ידוע, מה שנקרא. כמעט כל אחד, זה הסיפור על הבבא סאלי. הסיפור לי עם הערק. נו, זה כמו פח השמן, אחי. בבקשה, 8 ימים, זה יחזיק 8 שעות במקום חצי שעה. אז מה מתלהבים עם פח השמן? דוגמה אחת אחרונה, קריאת ים סוף, בסדר? נס? יש גמרא מספרת על אחד בשם רבי פנחס בן יאיר. הוא היה חמיב של רבי שמעון בר יוחאי. הגמרא מספרת עליו, הוא הלך עם תלמידיו, והגיעו לנהר, קוראים לנהר גיני. נהר שזורם. טוב, הנהר זורם, עכשיו צריכים לעבור. הם לא עכשיו התחילו לשחות, לא מתאים, אחי, אני לבוש מכובד. מה הוא אמר לנהר? תקרא בבקשה, תקרא. עכשיו הנהר מדבר איתו, כאילו, לא מתאים לי, לא בא לי לקרא. מה תעשה לי? מה תעשה לי? הוא אמר, אז אני מייבש אותך עכשיו. למה אני הולך לעשות מצווה פדיון שבויים? הולך לעשות מצווה פדיון שבויים? תקרא עכשיו מיד, אל תבלבל את המוח עכשיו, טוב. הנהר אומר, אבל כן, גם אני עושה את רצון אלוקים, גם אני עכשיו זורם, זה מה שאלוקים אמר לי, אוקיי? כי זו דין ודברים, טאק, נקרא. בסדר? יפה. מה זה קריאת ים סוף? זה בהליכה. עבר, חזר הנהר. פתאום הגיע אחד עם מצות. שנייה, שנייה, גם אני צריך לעבור. שהמצות שלו ירטבו. אמר לו רבי פנחס בן יאיר לנהר, נו, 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 אל תעצבן אותי. תקרא. טאק, נקרא עוד פעם, עבר זה עם המצות. חזר, הגיע ערבי. לא, אלי, אני לא יודע לדבר פשוט, אני לא יודע מה להגיד. למדתי פעם, ג'ארי קריבק, אתם זוכרים את זה בזה? אנא בחיבק, אינטה מתגווז, כאלה, זה מה שאני זוכר. אהלן, אהלן, סתם, יפה. בקיצור, אז הערבי מגיע, אומר לו הרבי פנחס בן הנער, נו, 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 תן לו להיכנס, מה קרה? יגידו רק ליהודים? מה, שלא בלגן עכשיו טראמפ מכריז וזה. אחי, כולנו פה ביחד, זה של... כולנו פה, תפתח! הופ, נקרא לו פעם שלישית. אחי, 3 קריאות ים סוף, מה צריך יותר מזה? מה מתלהבים מקריאת ים סוף? מה מתלהבים? בוא נעור עשה בשנייה, כאילו בום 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 בום. אלא מה, למה מתלהבים מנס חנוכה ולמה מתלהבים מקריאת ים סוף? אני אסביר לך למה מתלהבים. כי קריאת ים סוף הייתה לכל עם ישראל. נס חנוכה, בוא נקרא, קריאת ים סוף היה לכל עם ישראל.
זה שאלוקים עושה נס לצדיקים, כל הכבוד להם, אשריהם. אבל בוא נהיה אמיתי, אני לא כזה. אז מה אני יכול ללמוד בסיפורים האלה? שיש צדיקים, בסדר, אני מוריד את הכובע לפניהם. אבל מה זה יעזור לי, תכלס? אני עם הצרות שלי, עם העניינים שלי, הנער לא יקרה, אוקיי? אם אני אגיד לו, תדער מני. כן. אז איף שאשתי לא תהיה שם, והילדים לא יהיו שם, ויחשבו שאבא, אבא אוהבים אותך, וזה, עזוב אותו. אבא, אבא מחזיקים אותך, תעזוב אותו, אבא. נו, אז מה אכפת לי שיש כאלה צדקים שעשו את זה? כל הכבוד, אני מעריך את זה, בסדר, זה בין כוח התורה שלהם, זה גדול. קריאת ים סוף היה לכל עם ישראל, בעם ישראל יש כל מיני. יש גם כאלה מאוד ירודים, יש גם מאוד צדיקים. אז גם אם אני מרגיש מאוד ירוד, תאמין, ככה אני מרגיש, אז אתה רואה שהאלוקים עשה נס גם לירודים, בסדר? בחנוכה, רוב עם ישראל היה במצב ירוד. רוב עם ישראל היה מתייבנים. היו בודדים, מה שנקרא, הצדיקים האלה של באמת החשמונאי ויהודה המכבי, יופי, אין צדיקים. אבל רוב עם ישראל לא היה כזה. אז אלוקים עשה לנו נס, ואת זה אנחנו מרימים הנס, מה שנקרא, להראות שגם אם את המצב לא טוב, אתה מבין? גם אם אתה מרגיש מושפל ועל הפנים ולא טוב לך, ואתה מרגיש כאילו גמור לגמרי, אל תזלזל בעצמך, אתה מבין? אל תאבד את המשמעות שלך, את המישן שלך, את הפרפס כביכול. לך על זה. אל תישבר לי באמצע, אל תתרגש, וגם אם עכשיו לא הכי הלך לך בחיים, גם אם נפלת, קום, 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 תרים את עצמך. וזה אני אומר, כי זה מה שחזל אומרים, המיוחד בחנוכה. זה המינימום, הפרפס, הדבר האחרון, זה באמת ה-achievement, ההצלחות. אנחנו כולם רוצים להצליח בחיים. תקשיב, אני פגשתי, היה לי חוג בית במוצא שבת שעבר, פגשתי שם אישה בשם מיכל הלוי הריס. אישה שאמרה לי, הרב, אולי אתה לא מכיר את הסיפור שלי, ב-1996 למניינם היה פיגוע מאוד מאוד קשה בקו 18 בירושלים. היא אומרת, אני הייתי הפצועה הכי קשה. הכי קשה. הייתה 3 חודשים מורדמת מונשמת, הרופאים לא נתנו לה שום סיכוי, היא התעוררה, כל הגוף שלה מפורק, הכל מחובר עם ברזלים, אין מערכות שזה, צריכים למתוח שרירים, כאילו הכל, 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 זה... את זה שבכלל היא קצת מתקשרת, זה ממש יפה, ממש יפה. והגיעה אישה בשם דוקטור שוורץ, היא אומרת, שהיה לה שילוב מדהים של אמפתיה, אבל עם נחישות. והיא אמרה לי, מפסיקה לפקוט חמודה, את עוד תלכי. ואומרת לנו, די, די, אני לא אחזר, בסדר, די, די, יאללה. את עוד תלכי, זה תלוי בך. זה בבורא עולם, אם הוא יחליט שזה כך יהיה. והיא החליטה, אומרת, אני הגעתי לטירונות עכשיו, לטירונות, והתחלתי לנסות, ונפלתי, וקמתי, ואיזה סיוטי, ותבין שאני מצב לא רק רגליים, רגליים, כי בכלל, נו, נו, הכל, כל המערכות, הכל. ובסופו של דבר, אני יצאתי על הרגליים. אני פוגש אותה שמה, בחוג בית, אם אני נשואה לבחור שם אלי, שבקשה אותו בבית הלוחם, שבא לשיקום, שם בקשה גם את בעלה, שגם הוא עבר מה שהוא עבר, יש לו 3 ילדים היום. אמרתי לה, מה החזיק אותך? מה נתן לך את הכוח? חס ושלום, אתה יודע, אנשים עוברים דברים קשים, אי אפשר לזלזל. היא אומרת לי, 2 דברים האלה נתנו לי את הכוח. האחד, תקשיבו טוב למה שהיא אמרה, אני לא אתן לתקופה זמנית בחיים שלי להרוס לי את כל החיים. אני לא אתן לתקופה זמנית בחיים שלי, גם אם זה 2 או יותר, להרוס לי את כל החיים. אדם חי 120 שנה. מה זה 2, 3? מה זה? זה כלום. אני לא אתן לתקופה זמנית להרוס לי את החיים. דבר ראשון. ודבר שני, אני מאמינה שהכל אפשרי. הכל אפשרי. זה חנוכה. חנוכה זה חג שהכל אפשרי בו. הכל אפשרי. אם הם הצליחו לנצח את היוונים, אם הם הצליחו להפוך את הכל, אז הכל אפשרי. וזה מה שאנחנו צריכים לחיות איתו. עכשיו, אני עושה את ההשתדלות שלי, התוצאות אני משאיר אצל בורא עולם. כי אני אומר פעם, אם אני אעשה את כל ההשתדלות וזה לא ילך כמו שאני רוצה, לפעמים זה לא ילך כמו שאני רוצה, אבל גם זה מבחינתי, אני עשיתי את שלי. אני עשיתי את שלי ואני אחפש בתוך החושך הזה גם כנקודות של אור, כי הן גם נמצאות שם. ולא רק כנקודות של אור, אני אחפש את המערכת יחסים שאני צריך אותה. ואני אחפש להעניק אהבה. כשמדבר על משמעות בחיים, אז עשו ניסוי אצל אנשים שאמרו להם, תעשו משהו כיפי, לכו, תאכלו, תהנו, תעשו משהו כיפי. וקבוצה שנייה אמרו להם, תעשו משהו אלטרואיסטי.
לכו תעזרו לי מישהו, תתנדבו, תסמכו זקנים. ומצאו שמי שהלך ועשה משהו כיפי, ברגע שהמשהו הכיפי הזה נגמר, נגמר גם הכיף. אבל מי שעשה משהו טוב לאחר, הוא לא רק אמר שההרגשה נשארה איתו הרבה יותר זמן, אלא גם כאילו כל היום הלך לו טוב. עשיתי משהו טוב, אז כאילו כל היום הלך לי כזה טוב, לא יודע, אני אומר כאילו ברכה בעמלי. זאת אומרת, אנחנו יכולים לבחור מה אנחנו רוצים. אם רוצים שזה יהיה קבוע, אנחנו צריכים להיות באמת עקביים, לא לוותר לעצמנו. הנה, הייתה שם עוד אישה אחת בקצרה, כן? היא נסעה לאומן. קבוצה של 50 נשים. המדריכה אומרת להם, יש לי הפתעה בשבילכם, אני לא מגלה לכם אחרי שתנחתו רק. הם הגיעו לשדה התעופה בקייב, מחכינו מזוודות. המזוודה שלה לא מגיעה. יש לך הרגשה? אני תמיד אחרון. זה לא משנה, גם יש 3 אנשים, אני אחרון. כולם מכירים את המזוודות, היא לא קיבלה את המזוודה שלה. היא אומרת, פנקי, תקשיב, זה החורף כמו עושה עכשיו. חורף, שלג שמה. אמרו לי לא להביא דברים חמים, כי חבל, במטוס חם, באוטובוס חם, בבית מלון חם. הכל היה במזוודה, הכל היה במזוודה. ואז אני אומרת למדריכה, תקשיב, אין לי בגדים, אין לי כלום, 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 כלום. אומרת, וואי, אני לא מאמינה, לא מאמינה. את יודעת מה ההפתעה שלנו? אנחנו אחרי שדה תעופה נוסעות לקניון. תבין, אני הייתי באומן כמה פעמים, אני מוציא קבוצות לפעמים. כל מי שהיה, לא נוסעים לקניון אחרי שדה התעופה. אין כזה, נוסעים כאילו, רבנו! ישר לזה, באטרף כאילו, יאללה, חבר'ה, איפה הציון, הציון? זה מה שמשותף לברסלב ותלמיד, חושבים את הציון, אתה לא שנה, אבל את הציון, כאילו. הנקודה העיקרית מבחינתנו, תראה מה זה, חלוקים סידר, גם שרתן המכן, אתה למכן, נכון, זה לא נעים, לקחו את המזוודה, לא תחזור, אצל האוקראינים עכשיו שעושים על זה חגיגה. אבל לפחות יש קניון אחרי זה, נכון, אני אומרת, זה לא הכי כיף, ראיתי את כולם קונות מתנות לחברי, למשפחה וזה, ואני קדים לעצמי, כאילו, זה לא נורא. תחפש את הדברים הטובים, חמוד שלי, תחפש אותם, זה חנוכה, תחנה, תעצוב ותתבונן, לא רק הניצחונות, אלא נר קטן יכול לשנות הרבה מהחיים. שנזכה כאן לחיות, אמן כן יהי רצון. תודה רבה, בהצלחה.